Baruch HaMakom Baruch Hu, Baruch Shenatan Torah Li'amo Yisrael, Baruch Hu. Keneged arba'a avanim dibra Torah, Echad Chacham, V'echad Rasha, V'echad Tam, V'echad She'eino Yodea Lishol. Chacham Mahu Omer, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם? ואף אתה אמור לו כהלכות הפסח, אין מפטירין אחר הפסח אפיקומן. רשע מה הוא אומר, מה העבודה הזאת לכם? לכם ולא לו. ולפי שהוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר, ואף אתה, הקה את שיניו ואמור לו. בעבור זה עשה אדוני לי, בצאתי ממצרים, לי ולא לו, אילו היה שם, לא היה ניגל. תם מה הוא אומר, מה זאת? ואמרת אליו, בחוזק יד הוציאנו אדוני ממצרים, מבית עבדים. ושאינו יודע לשאול, את פתח לו שנאמר, והגדת לבינך, ביום ההוא לאמור, בעבור זה, עשה אדוני לי, בצאתי ממצרים.